היי רון, מה אתה עושה בזמן העבודה? מנגן הגיטרה. אני מכוון את הגיטרה, זה מה שאני עושה בזמן העבודה, אני מכוון את הגיטרה. אוקיי. יאללה. אתה זוכר שהבטחנו שנעלה שיר ובסוף זה לא קרה שבוע שעבר? איך אפשר לשכוח? לעלות שיר. זה פשוט קרה. פשוט שכחנו. אבל במקום לקפוץ מהגג, אנחנו מרמים את עצמנו מהלמטה של הנעליים, ויאללה, בוא נעשה את זה עכשיו. לא? כן? דוש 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 דוש. אני ככה, אני יודע. אוקיי, אתה מוכן? מבוסס על סיפור. להתראות נעורים. אבל אני צריך גם את המילים. לא, אתה שר איתי? אני אנסה לשיר נמוך אולי, אם זה יצא. להתראות נעורים, שלום. זה קשור? יכול להיות שלא. 1, 2, 3, 1,